קודם כל, אני רוצה להגיד לך שהציבור צריך לדעת את האמת. וזה שיש כאן גורם שהוא מעצב ומקבל החלטות ביטחוניות, מדיניות, שאין לו לא סמכות לכך, וגם אין לו אחריות על ההשלכות של ההחלטות וההתנהלות שלו בסוגיה הזאת. זה שבג"ץ, באופן שאין לו אח ורע בעולם, מנהל פה את מדיניות הביטחון במובן מסוים. זו מציאות שאי אפשר להמשיך איתה. המחיר שאנחנו משלמים על ההתערבות הזאת זה בדמים. אני לא מדברת דווקא על הציבור ה-so called ימני. אני מדברת פה לכל ציבור ששולח את הילדים שלו להילחם, מדברת על אנשים שיודעים שהם הולכים לגדל פה את הילדים והנכדים והנינים שלהם בחלקת האדמה הזאת ספציפית. כן, מדובר פה בחיים של הילדים שלנו. תמיד אומרים שאני לא מספיק מציג את המרואיינים שלי, אז הנה אני עושה תשובה. יש לנו פה את היורשת של שמחה רוטמן ג'וניור, עסקה בינה. שלום. אני כבר מתקוממת על אמרתי לך שנציג אותך על המסגור. את המנהלת של התנועה למשילות ודמוקרטיה מיסודו של שמחה רוטמן. אכן, כבוד גדול מאוד למייסד התנועה למשילות ודמוקרטיה שמחה רוטמן. ואני נכנסתי לנעליים גדולות, אין ספק. טוב, אז האמת היא שבשיחה המקדימה גילינו שאני לא לגמרי מכיר או בכלל לא יודע על ההתערבויות של בג"ץ במהלך המלחמה, בלחימה של צה"ל, בעניינים מדיניים. אתה מדבר על עכשיו, על חרבות ברזל. על חרבות ברזל, כן. כן. הבמה שלך. הבמה שלי. קודם כל תודה, תמיר, וכל הכבוד על כל מה שאתה עושה, יישר כוח. למעשה, ההתערבות של בג"ץ בסוגיות ביטחוניות, מדיניות ביטחוניות, מבצעיות, טקטיות, אסטרטגיות, היא למעשה, שהוא עושה את זה עכשיו במלחמת חרבות ברזל, היא למעשה עוברת כחוט השני. זאת אומרת, הוא משתמש באותן טקטיקות ובאותם אופנים שבהם הוא עשה את זה במשך עשרות שנים, ממש עשרות שנים לפני הטבח הנורא שחווינו כולנו ב-7 באוקטובר. ואם תרצה שאני אסכם את זה בממש, ניתן לך ככה כותרת, זה הכל, רק שזה לא יהיה חשוף לביקורת ציבורית. הכל, כדי שזה יעשה מאחורי הקלעים, בתוך קופסה שחורה ידוע ונחשפים לו רק יודעי חן, באמת הפרקליטים שמעורבים, היועצים המשפטיים, העותרים, הפרוטוקולים בדרך כלל לא חשופים, הרבה מאוד מהפרוטוקולים של הדיון שברובם לא חשופים, הם למעסה לא משקפים את מה שבאמת גם קורה במהלך הדיון עצמו, אבל אנחנו עכשיו קצת רצים קדימה. בוא נלך רגע אחורה. אני לא יודעת אם אתה מכיר את התזה, אומרים לך, הוראות פתיחה באש, בג"ץ דחה את העתירה, וגם סיכולים ממוקדים, בג"ץ דחה את העתירה, נועל שכן, סתם נועל שכן, קיבל את העתירה. הוא קיבל. פשוט היה לנו פרק, אני רגע רוצה להגיד, זה פרק המשך של הפרק עם דוד ברלינר, מי שלא יקשיב לפרק עם דוד ברלינר, על כל סוגי ההתערבויות והטקטיקות, בעקבות מאמר אקדמי שפורסם, תקשיבו, דוד ברלינר, פרק 600 היו פשוט עם דוד כמה פרקים. כן, הוא עשה שם עבודה מאוד מאוד חשובה ומאוד טובה. אנחנו בעצם, המחקר שלנו, של התנועה למשילות ודמוקרטיה, שזה בעצם הקטליזטור לשיחה הזאת, בעצם מחקר שסוקר בכלל את ההתערבות של בג"ץ בסוגיות ביטחוניות, לאו דווקא בסוגיות של דיני מלחמה פר אקסלנס, אלא גם בסוגיות של הכנסת סיוע, חומרי בטון, דלקים, חומרי בניין, דלקים, הכנסת קרובות משפחה דרגה ראשונה של מחבלי חמאס לטיפולים רפואיים, בזמן שהקבינט המדיני-ביטחוני לא מוכן לעשות את זה, כי יש לנו שם את אורון שאול והדר גולדין, השם יקום דמם, ועוד אזרחים ישראלים חטופים. אנחנו בעצם מתייחסים להיבט הרבה הרבה יותר רחב, ואני חושבת שגם נכנסים לתוך הטקטיקות עצמן, ממש מסבירים את הטקטיקות עצמן. מה שעורך דין דוד ברלינר עושה, זה עבודה מדהימה שיצא לי לקרוא אותה, לי את הזכות לקרוא אותה, שהוא מתמקד באמת יותר בדיני הלחימה. עכשיו, מה שחשוב להבין, זה שברגע שבג"ץ למעשה ביטל את נוהל שכן, ואמר, זה אסור, הוא קיבל ביקורת ציבורית גם מימין וגם משמאל. וזה ראש צריך לשים לב אליו, ואז... נגיד יאיר גולן ממש ביזה את בג"ץ, אמר מה פתאום הם מתערבים, וזה היה נוהל שהציל על חיים של המון לוחמים, וזה, ובעתימות. נכון. ולמעשה בג"ץ מבין שהוא לא רוצה שזה יהיה בפרונט, שזה לא יהיה אתה יודע, בפרצוף של הציבור, אז הוא בעצם הולך ומפתח הרבה מאוד טקטיקות ומסרים מנחים, שבמסגרתם הוא מעביר למדינה, תקשיבי, בואי, כדאי לך
תקשיבי לרוח הדברים, להלך הרוח שמתרחש פה בדיון, ככה אומר אהרון ברק לפרקליט בסוגיה של הריסת בתים, תחזור לשולחים שלך ותגיד להם, כדאי להם להבין לאן הולך, מה הלך הרוח של בית המשפט פה באולם. מזל שלא שם להם ראש של סוס בתוך המיטה. כן, תשמע, זה עולם הדימויים שלך, אבל בסופו של דבר, אתה יודע משהו? אני רוצה להגיד לך, כל אזרח שהיה בהליך משפטי, תובע נתבע, גירושין, לא משנה, הליך משפטי כלשהו של סכסוך, אזרחי לחלוטין, יודע מה זה ומה המשמעות, ומכיר מקרוב את מסכת הלחצים של השופט, אני לא מדברת על בג"ץ, אני מדברת גם על שלום ומחוזי, של השופט להגיע לפשרה. אז אתה תתגמש בזה, ואתה תתגמש בזה, ואנחנו נגמור את הסיפור, זה סעיף 79. זאת אומרת, יש לנו פה אין ספור דרכים, וכל אזרח שהיה אי פעם בהליך משפטי, שוב, אזרחי לחלוטין יודע מה מסכת הלחצים של בית המשפט על הצדדים כדי להתפשר. הסיפור שלנו, הוא פשוט הפשרה היא, על שולחן הניתוחים פה יושב ביטחון ישראל, לא פחות מזה. ובמסגרת הדבר הזה, אני רוצה להגיד לך שהניסיון, שהוא בעיניי מהווה ממש הונאה, שכאילו להעמיד את כל המבחן, בשאלה האם בג"ץ קיבל את העתירה, או לא קיבל את העתירה, או דחה את העתירה, הוא פשוט באמת הונאה גדולה ולעג לרש, פשוט כך. כי השאלה והמבחן הרלוונטי היחיד לבדוק האם בג"ץ יתערב התערבות ישירה, יש התערבות שהיא גם לא התערבות ישירה, תכף נדבר עליה, אבל התערבות ישירה בסוגיה ביטחונית זו או אחרת, היא האם בג"ץ דחה את העתירה על הסף, או לא דחה את העתירה על הסף. וזה הדבר שכל אזרח ואזרחית צריך לדעת, וצריך להבין את המשמעות של הדבר הזה. תשאל שאלה ואני אסביר. זהו, כי סימנתי לך שאני רוצה, אנשים לא יודעים פה, ואני מסמן פה דברים לאמוריים. כן. זאת אומרת, אני רוצה רגע שנתרגם את השפה המשפטית שלך לשפה יותר פשוטה. בא עותר כלשהו, נגיד סתם בצלם, ובא ואומר, אוקיי, אני רוצה להגיש עתירה כנגד המדינה על, לא יודע, נוהל שכן, או כל נוהל אחר שבא להם לגביו, או על מה פתאום עשו ככה, מה פתאום עשו ככה, למה חיילים לובשים כל מיני סמלים של חרבות וכנפיים, זה מאוד אלים. סתם נניח. הם באים ומגישים עתירה, להלן מסמך, והם משלמים משהו כמו 2,000 שקלים, אגרה לבית המשפט. עכשיו, אם בית המשפט לא דוחה את העתירה מיד על הסף, זאת אומרת שמתקיים איזשהו דיון בפני שופט. עכשיו, בדיון הזה בפני שופט כבר אפשר לרמוז לצדדים, כבר המדינה יכולה לקבל מסרים כלשהם, כבר יש פה איזשהו מסר שהדבר הזה הוא לא מופרך לחלוטין, אלא יש פה מה לדון. אוקיי. זה מה שהתכוונת? לגמרי, אני רק רוצה להגיד שלא בהכרח כל עתירה שלא נדחת על הסף, זאת אומרת, עתירה שמועברת לתגובת המדינה, בהכרח יתקיים בדיון. זה גם חלק מהשיטה שאנחנו חושפים, את שיטת בג"ץ, שלפעמים גם העיתוי עצמו של מתי בית המשפט קובע דיון, האם הוא דיון דחוף, או האם הוא דיון אחרי כמה חודשים, או מספר הדיונים שבג"ץ מחליט לנהל בסוגיה הזאת. אבל אני רוצה להתמקד באמת במה שאמרת עכשיו. עצם העובדה שבג"ץ לא דוחה את העתירה על הסף, כבר יש פה מסר לצה"ל, לקבינט המדיני-ביטחוני, או שר הביטחון, או ראש הממשלה, או הממשלה כולה בכלל, וכוחות הביטחון, שב"כ. קודם כל יש כאן מסר, יש כאן אירוע שיש בו איזשהו ממשות משפטית, ואני רואה בו טעם, אני לא דוחה על הסף, ואני עלול לקבל את העמדה של העותרים. יש כאן, העותרים בעצם הציגו לי איזשהו משהו, שאני חושב שיש לזה חשיבות מסוימת בעיניי. יש הווה אמינא. נכון, זה לא מופרך, זה שפיט. זה שפיט, זה משהו שבסמכות שלי גם לשפוט. אני עשוי לקבל ולאמץ את העמדה של העותרים, וכבר בנקודה הזאת, עוד לפני, אני אומרת שוב, עוד לפני שמתקיים דיון, עוד לפני שאנחנו אפילו נדבר על הנוסח של התגובה שבג"ץ מבקש מהמדינה, יש לזה גם לזה משמעויות, הטרמינולוגיה שהוא משתמש, האופן שבה הוא מנסח את ההחלטות שלו בהליך, שיש לה הרבה מאוד משמעות, כבר אז המדינה, היא מבינה, יש לנו חזית שנפתחה, אנחנו עכשיו נמצאים באמצע המערכה, חיילינו מחרפים את נפשם עכשיו בקרב, הנה יש לנו פה עוד חזית, יש לנו פה חזית משפטית שאנחנו צריכים להתמודד מולה. וזה אירוע שאנשים צריכים להבין אותו, ולכן אני שמה בו את מרבית המשקל, ודווקא בו, כי בגלל שכל כך הורגלנו, לדעתי, באמת, בכוונת מכוון ובהונאה מכוונת, לחשוב שהאם בג"ץ מתערב, זה רק אם הוא קיבל או דחה את העתירה. לא. אם בג"ץ העביר את העתירה הזאת לתגובת המדינה ולא דחה אותה על הסף, אנחנו כבר נמצאים בדבר שנקרא מתחם ההתערבות, הישיר. מתחם ההתערבות הזה, כשברגע שבג"ץ נכנס אליו,
בואו עכשיו נסווג ונבין מה הם הכלים שבהם הוא משתמש. והם כמובן שלל כלים, אין ספור כלים, הוא כל הזמן משנה אותם בהתאם לסיטואציה, הכל כדי להעביר למדינה מסר, העותרים נתנו לי פה משהו, נתנו לי איזשהו מידע, יש פה איזשהו בסיס, ואני חושב שאתם לא מתנהגים, תוכיחו לי שאתם מתנהגים כשורה, או שאני חושב שאתם לא מתנהגים כשורה, ועכשיו בואו נדבר בעצם על מה שמתחולל שם. כשבכלל, גם במחקר של התנועה למשילות ודמוקרטיה שעשינו על ההתערבות של בג"ץ בביטחון ישראל, אנחנו כמעט ולא מייחסים שום חשיבות להאם העתירה התקבלה בסוף, או האם היא נדחתה בסוף. זה פשוט לא רלוונטי. מרבית המקרים, בג"ץ ידחה את העתירה, אבל רק אחרי שהמדינה נסוגה עוד ועוד ועוד לאחור, כשלמעשה העמדה שמתקבלת זאת העמדה של העותרים. אז בוא ניתן לזה אולי דוגמה מעשית, סתם ארגון ספציפי שמגיש עתירה בנושא ספציפי, לא נדחה על הסף, ובסופו של דבר כן העתירה נדחית, אבל התוצאה מתקבלת או בכולה או ברובה על פי דעת העותרים. אז אני יכולה להגיד לך אני רוצה רגע לחזור אחורה לפני... אולי רגע נקרא לזה בשם, העתירה מתייתרת. נכון, זה השפה. כי בעצם רציתי הגשתי עתירה, היא נדחתה בסוף, אבל העמדה שביקשתי שתתקבל, התקבלה. אז מה אכפת לי אם נדחתה? אז אני רוצה כן ללכת איתך למקום קצת אחר, לפני הדוגמה הקונקרטית הזאת. בסופו של דבר, אם אתה מסתכל כרגע על מה שקרה בחרבות ברזל, כי אתה ביקשת ממני גם להתמקד בחרבות ברזל, אז למשל כל סוגיית הסיוע ההומניטרי. אפשר לדבר על זה רגע? הייתה התערבות? באמת אני שואל, כי אני לא ידעתי. בג"ץ דחה את העתירה? לא ידעתי שהייתה עתירה. אוקיי. כמעט לא היו כותרות לגבי בג"ץ והתערבות שלו במלחמה, אז תמיר, בכל השנה האחרונה. אני חייבת להגיד שזה אצלך. כי לא רק שהיו כותרות, אלא שמשפחות חטופים, ומשפחות שכולות, ומשפחות שהורים של לוחמים, והרבה מאוד אזרחים מודאגים, הגיעו לאולם בית המשפט, ואמרו לבית המשפט, מה אתה חושב שאתה עושה? באיזה עולם אתה יושב, ושם מגף על הצוואר של צהל ושל הממשלה, ודורש ממנה בכלל תשובות, על כל הסוגיה של הכנסת סיוע הומניטרי. יש לנו שם חטופים, יש לנו שם ילדים שלנו שנלחמים בעזה. על מה אתה מדבר בכלל? אז האירוע הזה, אז לא רק שבג"ץ התערב, ולראיה לא דחה את העתירה, קיים 5 דיונים בסוגיה הזאת, כשבמהלך הדיונים האלה, אתה יכול לראות, חלקם גם צולמו בשידור ישיר, במהלך הדיונים האלה, השופט פוגלמן, השופט עמית, גם השופט סולברג, וגם השופט מינץ. הנשיא עמית בשבילך. לא. לא, צר לי. היא הייתה חתימת קיום? ההליך בכלל התקיים כדין. הייתה חתימת קיום? לא, לדעתי לא. אנחנו בורחים לנושא אחר, אבל. מה שאתה רוצה. לא נמרח. אפשר גם ללכת לאזורים האלה. נראה, בסופו של דבר, השופטים שואלים את מתאם פעולות הממשלה בשטחים, ברמת האם תוקן הסיב האופטי של התקשורת. כן, כדאי שאני אינטרנט מהיר. יש התנחלויות בלי סיב אופטי. תקשיב, ברמה של לפתוח מפות ולהגיד, רגע, למה המשאיות של הסיוע, שוב, בדיון משודר, כשהחמאס שומע, מדוע המשאיות מגיעות מדרום ולא מצפון? והשופט יצחק עמית נורא מודאג מזה שאין לערביי עזה כסף לקנות את הסחורות בשוק. ועומד לך שם נציג המדינה, פרקליט ממחלקת הבג"צים, ומתפתל, ומנסה להוכיח שהמדינה כן מזרימה עוד ועוד סיוע הומניטרי, שוב ושוב, ומסבירים, ואומר, אני אבדוק על הנושא של הסיב האופטי, ואחר כך מביא מישהו, והוא אומר שכן. אין ספור התנהלויות שבהם, מה אומר לך בעצם נציג המדינה? הוא אומר... נתנו גם הגבונים לחים, שיהיה להם נעים לגמרי בסיוע? או שרק נייר טואלט שלט שכבתי. תקשיב, אני... מה זה סיבבתי? אני אומר באמת. לי לא היה סיבבתי לפני 2 אבל אתה חייב להבין, ופה זה בגלל שאתה... כבל קצת מימי, מה זה בזק? אנחנו עושים פה עכשיו שיווק? מה הולך פה? וכל זה בזמן שיש לנו שם חטופים, שנמקים במרתפים. אולי שלהם יהיה סיבבתי. שהם יוכלו לדבר עם המשפחה. תשמע, זה... לא, זה שיח שהוא מאוד קשוח. כי אתה עושה את זה אמנם בצינות ובחיוך, אותי זה ממש מרתיח, זה ממש, אולי בגלל שיש לי אח כבר כמה חודשים בלבנון, ועוד אח כמה חודשים בעזה. הוא יוכל לבצע מלחמה פסיכולוגית נגדנו, כי בלי סיב אופטי, יהיה קצת קשה להתחבר לאדובי פרימייר, ולערוך את הסרטוני וידאו המושקעים שלו, או לדווינצ'י. את התעמולה. נכון, זה מאוד קשה. איך הם יורידו את הגרסה העדכנית של דווינצ'י? לא, אני חייבת להגיד לך, שבסופו של דבר, העובדה שבג"ץ לא דוחה את העתירה, והוא כבר מכניס, זה מושג שאני רוצה עוד להכניס לשיח, עתירות בייביסיטר.
הוא הרי לא דוחה את העתירה, והוא ממשיך לקבל תשובות מהמדינה, והעותרים, ארגון גישה, ועוד כמה ארגונים, פשוט מנהלים שיג ושיח, שהשופטים הם המתווכים באמצע, כשבעצם את מי העותרים מייצגים? את האוכלוסייה של האויב, שאיתה אתה נמצא כרגע בסכסוך מזוין כהגדרתו באיזה. אני יכול במילה אחת להגיד, את האויב. מה זה את האוכלוסייה של האויב של הזה, של הזה? האויב. נכון. העותר מייצג את האויב, העותר עוזר לאויב, אז העותר הוא האויב. בפשטות, מה? כאילו, מי שעוזר לאויב, מה הוא? שנייה, אבל אתה יודע, אני בכוונה תחילה לא מתמקדת דווקא בארגונים עצמם. שאגב, המחקר שלנו אנחנו חושפים גם קשר בין חלק מהארגונים לממש ארגוני טרור, כן? גם של החמאס וגם ארגוני BDS וכו'. אבל אני בכוונה לא מייחסת את כובד המשקל לעותרים. אני מייחסת את כובד המשקל לבג"ץ, שפותח את השערים שלו. אני מייחסת את כובד המשקל לבג"ץ שלא דוחה את העתירות על הסף, על סוגיית השפיטות, על סוגיית זכות העמידה, על העובדה שהוא בכלל חושב שיש לו איזושהי אפשרות לבוא ולהגיד למפקד בשטח, תכניס, אני ממליץ לך בחום, להוציא גופות שנמצאות במצור, אותו סיפור עם כנסיית המולד וכו'. את העובדה שבכלל בג"ץ חושב שהוא יכול להתערב בסוגיה של הריסת בתים, שזו סוגיה שהיא מבצעית וכו' וכו', בסוגיה של שחרור גופות. אתה רוצה עוד עתירה שהתנהלה רק לאחרונה? משפחתו של ארכי רוצח וליד דקה עתרה לבג"ץ שהמדינה תשחרר את הגופה שלו. אומרת המדינה, אני בטח לחשור, חרבות ברזל, כמה חודשים. אומרת לך המדינה, תקשיבו, אנחנו נמצאים במשא ומתן לשחרור חטופים עם ארגון חמאס, וחמאס מאוד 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 רוצה את הגופה של וליד דקה. אנחנו לא הולכים לשחרר את זה. עכשיו, העובדה להגיד לך מי תקע לי כף שחמאס לא עצר את המשא ומתן, לא שאנחנו בעד עסקה, אבל זה דיון אחר. מי תקע כף שחמאס לא עצר את כל המשא ומתן עד שתהיה הכרעה של בג"ץ בעתירה? מי אמר? שהחטופים נמקים עוד יום ועוד יום ועוד יום? מי תקע לנו כף? עכשיו, העתירה הזאת למשל היא נדחתה בסוף, אבל הנזק הפוטנציאלי הוא אדיר. העובדה שיש כאן התערבות במנופי לחץ, בקלפי מיקוח לשחרור חטופים, וזה לא הפעם הראשונה. הבית חולים האינדונזי, נכון? בזמן, אני חושב, ינואר כזה, אולי פברואר, היה איזשהו מצור, ואז הייתה עתירה, ואז צה"ל הבטיח... עתירה בלי תציר. לא, שנייה, צה"ל הבטיח שהוא לא מתכוון להיכנס ב-24 שעות הקרובות. אז יש 24 שעות שהם יכולים להכין את השטח. לגמרי. שסוי. תקשיב, אבל זה לגמרי, השופטת רות רונן, למיטב זיכרוני, עוד דפנה ברק ארז, זאת הייתה... אותה גברת. אחת מהן, מבקשת מהמדינה בכלל תשובה. באיזה עולם, באמצע לחימה, את מבקשת מהמדינה תשובה, האם הצה"ל הולך להפציץ את בית החולים האינדונזי בעזה, כן או לא? תן לנו עמדה בכלל? הם רוצים מידע מודיעיני. עכשיו, מה שחשוב, מאוד חשוב לי להגיד לך, זה שכל הדברים שאני אומרת, אני לא מחדשת שום דבר. יש לך את מאמרים של פרופסור יואב דותן, שמדבר על ההשפעה של בג"ץ ועל ההישגים של העותרים. נראה לי לפני הרפורמה. מאז הרפורמה הוא החליט להפסיק לחוץ את לשונו כנגד מערכת המשפט. מלפני, יש לך את ספר נפלא שכתבה פרופסור קרן וינשל, שבעצם מדברת על כיצד ההשפעה של בג"ץ היא רחבה, והיא לא נמדדת באם העתירה התקבלה או נדחתה. ואני יכולה להגיד לך יותר מזה, בכנס שהייתי בו ממש לאחרונה, של העמותה למשפט ציבורי, עומד לך אחד מפרקליטי הצמרת, אני אמרתי... חבר'ה טובים. אחד מפרקליטי הצמרת של המדינה ממחלקת הבג"צים, אני לא אגיד את שמו, כי אמרתי לו שאני לא אגיד את שמו. למה? והוא עומד... אני לא מבין. רגע, שנייה. והוא עומד, ומסביר, עכשיו זה כנס שרוב הנוכחים שם זה שמאל קיצוני. כאילו זה הקיצון של הקיצון של הקיצון, בסדר? והוא עומד ומסביר לקהל ולציבור ואומר, אבל תקשיבו רבותיי, כי הם טוענים הרי שיש פגיעה בזכויות אדם, כן, שמדינת ישראל היא פוגעת בזכויות אדם. הוא אומר, אבל זה בכלל לא נכון לחשוב שזה שבג"ץ דחה את העתירה הזאת והזאת, אז מה שרציתם לא נשמרו זכויות האדם. בוודאי שכן, בג"ץ מוציא לנו תמיץ, ובדיונים הוא דורש מאיתנו, והוא מבהיר לנו בדיוק מה צריך לעשות, וכו' וכו'. זאת אומר לך את זה רק לפני כמה חודשים. זאת, אני לא ממציאה פה שום דבר. אז אני אגיד לך את זה. אני עבדתי בבג"ץ, אמנם לא בתור מתמחה שזה שופט עליון, אבל עבדתי שם במזכירות זה. הייתי בכל הדיונים הסגורים האלה, סגרו את הדלתות, אמרו רגע, אנחנו הולכים להתייעצות.
ודיברו בצורה הכי פתוחה, אמרו, תקשיבו, מה, אתם רוצים פסק דין לראש שלכם? אמרו את זה באופן מפורש. יפה מאוד. הנה, תראו, אני, תמיר דורטל, לפני 10 שנים שעבדתי שם, כאילו, אמרו, מה, לכתוב פסק דין? אתם יודעים שזה לא ייגמר בטוב, אתם תטריחו אותנו לכתוב 20-30 עמודים? חרם, בואו נגמור את זה פה עם פשרה, עם דחייה. אני ממש זוכר את הדברים האלה. לא, אבל זה ממש נכון. אתה אולי מדבר על מה שאמרתי על מאמר של פרופסור יואב דותן, הוא בעצם עשה מאמר רק על קדם בגץ. אז אני מניחה שאתה מדבר על קדם בגץ, כי קדם בגץ זה בדיוק ההתערבות שהיא לא ישירה, זה ההתערבות שהיא ההתערבות העקיפה. גם בכלל, סתם. בדיוק, אבל מה זה? בן אדם לחברו. יש ערעור, הם לא רוצים עכשיו להתחיל לכתוב ערעור נגד שופט שהם בדיוק אוהבים מהמחוזי. אז הם אומרים, בואו, הם גם פעם אחת שמעתי, היה איזשהו מקרה, הייתה מחלוקת בין כמה החברת ביטוח צריכה לשלם, נגיד בין 100,000 ל-200,000. אז בערעור הם דרשו איזה 400,000 או משהו כזה. אז השופטים אמרו, תקשיבו, זה יהיה משהו כזה בין 180 ל-200, תחליטו ביניכם פשרה, אחרי אשכרה נתנו פסק דין, מה זה 180 ל-200? קבעתם מתחם מאוד צער. תחליטו ביניכם בחוץ כמה, אז אמרו, טוב, 190. אוקיי, בסדר, 190,000 לפי עתירה לפי סעיף משהו כ"ג או ג', לא זוכר. 79, זהו, יאללה, לכו הביתה, כתבו שורה, שימו תיק שעכשיו מתנהל 10 שנים. כיף. לא, אבל אתה כמובן צודק. אני חושבת שבאמת זאת ההפניה הנכונה לעשות למאזינים והצופים שלך, כי באמת, הפרקטיקה הזאת של הלחצים שמגיעים מכיוון בית המשפט, היא פרקטיקה שהיא ידועה, פשוט תחשבו שמה שיושב כרגע זה ביטחון ישראל. ואני רוצה להגיד לך שאתה רואה הלימה, ואתה רואה באמת, אתה רואה איזושהי קורלציה, ככל שבית המשפט דן יותר בעתירות ולא דוחה אותן על הסף, הם בעצם כמות העתירות הולך וגדל, והמוטיבציה של העותרים, התיאבון שלהם רק הולך וגדל, וההתערבות שלהם, שוב, היא בכל מישור ובכל מימד. האתר שלכם הוא הרבה יותר מעמוד האינטרנט. הוא כלי שמושך לקוחות, מספר את הסיפור של העסק שלכם ומניע לפעולה, מבלי שתצטרכו לשכנע בעצמכם. רציתי להמליץ לכם על רעות שבנתה את האתר שלי. היא בונה אתרי תדמית ודפי נחיתה שמותאמים בדיוק לעסק שלכם. בסטודיו של רעות, כל אתר מעוצב בקפידה עם חוויית משתמש נוחה, אלמנטים דינמיים שמכניסים חיים לאתר ומביאים אותו לידי ביטוי, ותהליך עבודה פשוט, קל וברור. בנוסף, רעות מחברת אתכם למערכות האוטומטיות שמייעלות את העסק שלכם, כך שהעסק שלכם לא רק יראה טוב, הוא גם יעבוד בשבילכם. אז רציתי להמליץ לכם על רעות שבנתה גם את האתר שלי של על המשמעות, מוזמנים להתרשם, והיא כאן בשביל ללוות אתכם ולייצר עבורכם אתר שמותאם אישית למידות של העסק שלכם ולמהות של העסק שלכם. אז אם אתם רוצים לשדרג אתר ישן או לבנות אתר תדמית או דף נחיתה שיקדם את העסק שלכם, תדברו עם רעות בוואטסאפ, אני בטוח שהיא תענה מהר מאוד, ואני ממש ממליץ, מוזמנים להתרשם בעצמכם. עכשיו אני רציתי להגיד לך על זה שבמהלך המחקר ראיתי שהשיטה של חלק של הארגונים היא קודם כל לבקש נהלים. לבקש נהלים מהצבא. אני עכשיו, הממשלה או הצבא, הממשלה החליטה לא להכניס חומרי בניין ודלקים לעזה, לצורך העניין. אני רוצה לדעת מה הנוהל. או אתם אמרתם לא להכניס קורות עץ לעזה, אני מבקשת בבקשה שהמתאם יכתוב לי את הנוהל. איזה קורות עץ? שאני יודע, לא, כן. זה כמו גמרא כזה. רגע, אסור לבשל בשבת, מה זה בישול? יפה, לא, אבל... תן לי נוהל, אני רוצה קיצור... תשמע, בטיעון, אנחנו מדינת חוק, אתה רוצה שיהיה נוהל. עכשיו, קודם כל, הם ממשפטים לך כל דבר שקשור למלחמה. עכשיו, כל מה שקשור לצבא, למשטרה, סליחה, בוודאי שאני רוצה שיהיה נהלים, זה כלפי האזרחים, אין שום שאלה בכלל. כשאתה נמצא במלחמה, אבל, עם אויב, אתה רוצה שכל הנהלים שלך יפורסמו, אתה רוצה שהמידע הפנימי שלך והשיקולים שלך, והזה שלך יהיו מפורסמים? אם אתה אויב, כן? בסדר גמור. עכשיו, אני רוצה להצביע לך, אולי זה קצת למתקדמים. אבל העובדה שמבקשים את הנוהל, הצבא יושב, כותב נוהל, כמובן, תירות חופש מידע וכו' וכו', הצבא יושב, כותב נוהל, ואז הם באים ויותרים נגד הנוהל. אבל מה באמת הדבר החמור? הדבר החמור הוא שכשאתה מתעסק בכמות המשאיות שיובילו בטון לעזה, ואתה עותר נגד ההחלטה שיכנסו 200 משאיות במקום 500 משאיות, אתה בעצם ממסגר את כל השיח. וזה שחייבות להיכנס בכלל משאיות בטון מישראל לעזה.
טוב, אבל זה הממשלה שלך, זה לא, אי אפשר לפנות לבג"ץ. לא, אני מדברת איתך פה על משהו שהוא באמת קצת יותר למתקדמים, אני מדברת איתך על הרמה של איך אתה ממסגר מחדש, ואיך אתה ישר מצר את התפיסתית, השקפתית, קונספטואלית, את העמדות בציבור. כשאתה עוקף אותו, אתה אומר, אני בכלל לא דן, האם אני בכלל, אחרי שיצאתי משם ב-2005, גירשתי יהודים, הוצאתי יהודים מקברים שלהם, יצאתי משם, למה בכלל שאני אכניס בטון או קורות עץ לעזה? לא, כל הדיון נסוב סביב ה-200 מסעיות או 500 מסעיות. אתה מבין על מה אני מדברת? וזה משהו שהוא... אבל זה הממשלה עשתה. עד ההפוגה הראשונה לא נכנס גפור לעזה. לא נכנס, לא סיב אופטי ולא... אתה מדבר על המלחמה עכשיו, כי אני מדברת עכשיו על 2005, אני מדברת על 2008. זה נכון. אני מדברת על 2008. רגע, לגבי זה, באמת היה לנו פודקאסט ממש רק על זה, רק על החשמל והמים, עם פרופסור אבי בל, שניתח במחקר של פורום קהלת, ושבכלל זה לא זכות אדם, זה לא זכות אזרח לקבל מים, לקבל חשמל, לקבל כל סיב אופטי, כל הדברים האלה לא רלוונטיים. עובדה, יש מדינות באפריקה שלא מקבלות את הדברים האלה, ואף אחד לא מתלונן. אז זה לא זכות אדם. לא, בסדר גמור, אני רק מסבירה לך איך משתמשים, בעצם כל השיח שלנו, הכותרת שלו זה בעצם מלחמה משפטית נגד ישראל, ומי לוקח בחלק, מי האורגנים שנמצאים במלחמה הזאת, ומי הצד שנותן לזה מי לוקח חלק בדבר הזה. ולצערי, אני יכולה להגיד, זה מאוד עצוב, אבל כשאתה רואה את הנתונים, אתה לא יכול לחמוק מהמסקנה, שאו שבג"ץ עצם את העיניים שלו בצורה מאוד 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 חזקה, או שזה פשוט טעם את תפיסת העולם שלו ותפיסת הערכים שלו, שמדינת ישראל צריכה לדאוג לאויביה, שזה משהו שהוא כמובן, תחת האירוע הזה, אין ספור פגיעה גם בשיקול הדעת של הממשלות, אני מדברת על דורותיהן, בממשלות, בקבינטים מדיניים ביטחוניים, בשיקול הדעת המקצועי של הצבא. בעצם בג"ץ החליף את כל האורגנים האלה, החליף את הממשלה, החליף את הרמטכ"ל, החליף את המפקד בשטח, והחליף בסוף הוא החליף את אזרחי ישראל. הוא פשוט התעלם מאזרחי ישראל, יש כאן מסלול עוקף ציבור. אף אחד לא שאל אותנו, האם זה לגיטימי שאנחנו נאכיל את האויבים שלנו? כי כבר כשיש עתירה לבג"ץ, זה חשוב על אז, כשיש כבר עתירה לבג"ץ, אז כל הדיון הוא על כמה מסעיות נכנסות. אבל רגע, מי אמר בכלל שאני צריך להכניס מים וחשמל לעזה? אבל כן, ב-2008 דורית בייניש קובעת שאומנם למדינת ישראל היא לא כוח כובש בעזה, כי זה מה שרצו העותרים, את ההגדרה של כוח כובש בעזה אחרי 2005, אני מדברת על זה אזור 2008. היא קובעת, לא, אנחנו לא כוח כובש, כי לכוח כובש יש כאילו הגדרות לפי הדין הבינלאומי, אבל יש לנו חובות הומניטריות. למה? באיזה עולם? תראה, בסך הכל ממשיכה את המסורת של שמגר. שמגר בתור פרקליט צבאי ראשי אמר, אנחנו לא מחויבים לאמנת ג'נבה, אבל נקבל את החובות ההומניטריות. תמיד אומרים, לא זה, אבל כן, בוא נטיל קצת מגבלות על הממשלה המופרעת הזאת. צריך בייביסיטר, כמו שאמר. אבל איזה עוד כללים או דברים כדאי ללמוד ולהכיר שבעצם מתנהלים בלי שאנחנו שמים לב אליהם? הנה, אפילו אני לא שמתי לב לזה שבג"ץ מתערב בלחימה של צה"ל בזמן המלחמה. חוץ מהאינדונזי לא ידעתי על כלום. אז אמרת, אם זה לא נדחה על הסף, זה כבר התערבות. איזה עוד עתירות משמעותיות היו תוך כדי הלחימה? אז יש לך את העתירה לשחרור הגופה של וליד דקה ושל עוד מחבלים, הזכרתי אותה, שזו סוגיה אסטרטגית, ושנוגעת באופן ישיר לחטופים. יש לך את הסוגיה של תנאי ההחזקה של הנוח'בות. זה התקבל, שוב, נפלתי בפח, באתי להגיד זה התקבל. אוי ואבוי לך. זה לא נדחה על הסף? ממש לא. תנאים של הנוח'בות? ממש לא, אתה לא זוכר שהיה דיונים שלמים על מספר הקלוריות וסוג הפירות והמספר הנקניקיות, ובגלל זה שזה שומן רווי, אז זה פחות מוצלח. זה השתנה בעקבות זה? המדיניות. השומן יהיה פחות רווי, היה... כן, המדינה התקנה את התפריט. והשתדלו לתת להם דברים יותר... תחת הכלא של בן גביר? של זה, של הכלא... כי בסופו של דבר, קודם כל זה למיטב ידיעתי, אבל שוב, אני לא נכנסת בכלל לאירוע הזה. אני נכנסת, ברגע שנכנסת את זה לבית משפט, נגמר הסיפור. אתה כבר נותן, אתה כבר, יש לך מגף על הצוואר של המדינה. והמדינה כבר צריכה לבוא ולהצדיק את עצמה. עכשיו, הנקודה החשובה פה היא, שמכרו לנו כל השנים שיש שכפץ. אתה מכיר את המושג הזה, שכפץ? רובינשטיין אמר לי.
רובינשטיין אמר לך, וגם דליה דורנר אמרה לך. לא. את רובינשטיין באמת ראיינתי, והוא אמר לי, אנחנו השכפ"ץ, זה. פה במקום הזה? לא, הלכתי אליו הביתה, בכל זאת שופט עליון, ויועמ"ש לשעבר, ובכל זאת. יש כבוד, עמד בצייטלין יחד עם מרדכי קידר. אז רבים אמרו שבג"ץ הוא השכפ"ץ. ואני רוצה להצביע... שכפ"ץ סיני, שכפ"ץ מאלי אקספרס. זה לא שכפ"ץ, זה אפוד זוהר. זה בדיוק הפוך. כי ברגע שאתה ממשפט את כל המלחמה, ברגע שאתה מכניס לתוך בין כתליו של בית המשפט העליון הישראלי, אתה מכניס עתירות ואתה מראה שיש בהם ממשות, אתה פשוט, ואתה נכנס לכל הגדרים האלה, המדינה כל הזמן יודעת שכל תגובה שלה וכל דבר שהיא תעשה, הוא חשוף לעיני כל, ויש עליה לחץ בינלאומי בלתי פוסק. והיא לא יכולה להרשות לעצמה שבית המשפט הפנימי שלה יגיד שהיא לא פועלת כחוק. ולכן זה עוד אספקט, זה בדיוק הפוך. זה לא שכפ"ץ, זה אפוד זוהר. אתה שם זרקור על לוחמי צה"ל, אתה שם זרקור על מה שמתרחש כאן. ולא באופן חיובי, לא באופן שתומך את המדינה שלך ואת האזרחים שלך, לא, הפוך. אתה שם פה את תשומת הלב, והמדינה הולכת ונסוגה לאחור. עכשיו, אחד הדרכים שבהם בג"ץ למעשה מראה למדינה מה המסרים, זה קודם כל המהירות של התגובה של העתירה. תגישי לי, הוא מעביר את תגובת המדינה, תוך שעות ספורות, תוך ימים, תוך שבועות, כל דבר כזה מבטא את מידת החשיבות, והמדינה ישר מבינה, מקבלת את המסר, כמה זה חשוב בהיררכיה, בסדר? אחרי שהמדינה נתנה תגובה, אם בית המשפט קובע דיון, מה המשמעות של הדבר הזה? לא שכנעת אותי. התגובה שלך לא שכנעה אותי. צה"ל, התשובות שלך לא שכנעו אותי שאתה פועל כשורה, ועכשיו אנחנו צריכים להביא אותך לפה, הרבה פעמים גם עם קצינים הבוץ בנעליים, כן, זה הביטוי שאני יודעת להשתמש בו, שהוא גם לא שלי, הוא של מי, אני לא זוכרת מי טבע אותו לראשונה, ואנחנו צריכים לברר את זה. יש כאן, לא סיפקת אותי, לא שכנעת אותי, מדינת ישראל שאת פועלת כשורה, כשאת נמצאת, כשהיריות שורקות מעל ראשם של הלוחמים שלנו. דרך אגב, זה קטן מצחיק, אבל זה בוץ בנעליים, אבל בלי נשק. כי הנשק מופקד בכניסה. לא, אני תמיד אומר, יש קטע הזוי, אתה יכול ללכת לכל מקום יש זכות ללכת עם נשק, חוץ מאשר נגד משרד הפנים, משרד הרווחה, משרד הבריאות, כל המקומות האלה המדינתיים, הם אומרים כאילו, מה שהם בעצם אומרים זה הפקידים שלנו כל כך מעצבנים, שעדיף שגם אנשים... לא, אל תלך לשם, אל תלך לשם. שהתיק הפלילי שלהם נקי והכל בסדר, עדיף שליד הפקידים שלנו לא יסתובב נשק, עדיף שליד שופטי בג"ץ יהיה רק נעליים, נכון נעליים, זוכרת בני שזרקו עליה נעל? נכון. אז אם היה נשק ויש חשש, שוב, כנראה חשש מוצדק. זה אתה אומר, אני רוצה להגיד לך, אני חושב שהגדרנו את זה, שבסוף אנחנו מדברים פה באמת על לוחמה משפטית נגד ישראל. זה לוחמה כמו כל לוחמה. יש לה כללים, ויש לה טקטיקות, ויש לה אסטרטגיות, ויש בה ניצחונות, ויש בה אין ספור דרכים, ולצערנו, אנחנו רואים שמדינת ישראל הולכת ונסוגה לאחור, ואגב, ראינו גם את השכפ"ץ, ראינו מה הוא שווה, כן? שזה בכלל דיון שהוא חסר תוחלת מעיקרו, אנחנו שנים אמרנו, שבג"ץ לא שכפ"ץ, העניין של השכפ"ץ זה רק ללוחמי צה"ל, ולוחמי צה"ל זה רק עניין, אם יש בכלל מערכת משפט פנימית שתעשה את תפקידה, וזה בכלל לא קשור לבית המשפט, לבית הדין השני בהאג. קיצור, בסופו של דבר, אנחנו מדברים פה על הונאה. זה בעצם האירוע שאנחנו מפרקים במחקר שלנו, ואם אני חוזרת לנושא הקודם, זה אחרי שיש את הדיון, בין התגובה לדיון, או בדיון עצמו, יכול להיות גם יכולים להיות צווים על תנאי, צווים ארעיים, צווי ביניים, ועוד ועוד. נגיד אל תתקיפו את האינדונזי, רק שבועיים. כאילו זה צו הרי, אחרי שבועיים תעשו מה שאתם רוצים. אז במקרה הזה לא היה צו, אבל... לא, אני אומר, נגיד שהיו אומרים לאינדונזי, רק שבועיים. מה קורה? יש לך את הסיפור של האוריינט האוס. אני לא יודעת אם אתה זוכר ש... בטח, ממש כאן, במעלה, זה 10 דקות נסיעה. כן? מה, האוריינט האוס? זה ליד מלון האוליבטרי. נכון, זה ממש האוליבטרי. נכון. זה מאחורי שם, יש שם את הזה. נכון. אנשים מדברים כאילו על זה, האוריינט האוס זה. פעם אחת תעשו סיור בירושלים, לא... תעשה נגיע. לא על הרכבת הקלה, אלא מטר מהרכבת הקלה. זה מרחק של פחות מ5 דקות הליכה מהרכבת הקלה. תמיר, תעשה סיור נגיע.
נעשה סיור נגיע, תתמכו בנו, נעשה סיור, נגיע. זאת אומרת, זה כזה פשוט. כן. לא, בכל שאני יכול לצאת מהאולפן, הרי כל יציאה מהאולפן אולי זה נגיד 3,000 שקל רק לצלם. וואו, זה נכון, האמת היא שאתה צודק. כאילו, בזה שהאולפן מקובע וזה, זה מאוד מוזיל את העניין, אבל עדיין. אני חושבת שכדאי גם שנדבר על סוגיית המימון, כי זה ממש עלה לאחרונה, אם תרצה אנחנו נדבר גם על זה. באמת שאנשים צריכים להבין, שכמו שהם דואגים להפריש כספים לפנסיה, ולדאוג לטיפולי שיניים וכו', יש גם עניין של אחריות לאומית, וזה לתמוך בארגונים ובאנשים כמוך, שחושפים ומוציאים את האמת לאור, זה דבר שהוא מאוד חשוב, אז עד כאן... או תנועה למשילות, או פורום קפה שפירא, או הצופות, או רגבים, או... בהחלט. טוב, אני אסגור את הסוגיה של האוריינטאוס. בית המשפט למעשה נתן צו, ואחרי תקופה מסוימת, בעצם מתן הצו, גרם לדחייה כל כך גדולה, שזה כבר היה... התייתר. העתירה התייתרה. זה כבר התייתר. והאוריינטאוס נותר על כנו כמובן. מה עוד היה לנו? כבר נקטע לי קצת חוט המחשבה. את מדברת פה על לוחמה משפטית כנגד חיילי צה"ל, ועל שכפ"ץ, ועל אפוד זוהר, וכל מיני דברים כאלה. מה שאת בסוף מבצעת, זה משהו שהייתי שמח אם תסבירי אותו. כלומר, אוקיי, את פועלת ועבדת על מסמך הזה כמה אלפי שעות, אלפי שעות של עשרות אנשים שעזרו ותמכו, והוא כתב את הפרק הזה, והוא עיין בעתירה הזאת, ומה את מנסה לעשות? להוריד את הלגיטימציה של בג"ץ, להוריד את אמון הציבור? מה בסוף המטרה? קודם כל, אני רוצה להגיד לך שהציבור צריך לדעת את האמת. וזה שיש כאן גורם שהוא מעצב ומקבל החלטות ביטחוניות, מדיניות, ושאין לו לא סמכות לכך, וגם אין לו אחריות על ההשלכות של ההחלטות שהוא וההתנהלות שלו בסוגיה הזאת, והוא בעיקר עושה את זה מאחורי הקלעים. והוא קיים, והוא נוכח, והוא חזק מאוד. זה אירוע, זה בעיניי, אתה יודע, אומרים שכשאדם יודע לעשות את הדיאגנוזה הנכונה, אז הוא יכול למצוא את הפתרון. אבל קודם כל שהציבור ידע, תמיר, שהציבור ידע שיש כאן עוד גורם. אגב, וזו נקודה חשובה, אני לא באה לנקות לא את הגורמים המדיניים, ולא את הגורמים הצבאיים, אני לא באה לנקות אף אחד. אני רק רוצה שהציבור ידע שיש כאן עוד גורם, שעושה את הדברים במחשכים. וההשפעה שלו על ביטחון ישראל, והפגיעה שלו בביטחון ישראל, היא משמעותית מאוד. האם זה פותר את נבחרי הציבור מתפקידם, לדאוג שהמציאות הזאת לא תימשך ולו לשנייה אחת? לא, זה לא פותר. אבל כדי למצוא את הפתרון, אתה צריך קודם כל לדעת מה הבעיה. וזאת בעיה והיא קיימת והיא נוכחת. לאחר מכן, אי אפשר להתעלם מהעובדה, שזה שבג"ץ, באופן שאין לו אח ורע בעולם, מנהל פה את מדיניות הביטחון במובן מסוים. זו מציאות שאי אפשר להמשיך איתה. מציאות שאי אפשר להמשיך איתה. עכשיו, מה תעשה? זאת שאלה. מה אתה מציע לעשות? לי יש את הדעה שלי, אני רוצה לשמוע אותך קצת. להוריד את הלגיטימציה שלהם. ככל שנלחם בהם יותר במישור הלגיטימציה, ככה שיותר סיכוי שצעדים נגדם בסוף יתפסו בשר, ונצליח לעשות רפורמות כנגד הגוף האלים והמסוכן הזה. אבל כל זה יהיה רק אחרי שנעיף את הפחדן שמוביל את הממשלה שלנו. את מי ששמר על בג"ץ לאורך כל השנים, שוב, הוא אומר שהוא שמר על בג"ץ, לא אני אומר. הוא אמר לדורית בייניש בשנת 2009, אני חושב, אני סיכלתי את כל היוזמות, הוא אמר. אז לפי דעתי, הדבר הראשון, אם אנחנו רוצים רפורמה, צריך שנתניהו ירד מהתמונה. זאת אומרת, זה לא ילך איתו. הוא לא ייתן לשום רפורמה לעבור. העובדות מדברות, לא אני. אני חושבת שבסוף, מה שהציבור רוצה, מה שהעם רוצה, זה מה שהוא מקבל. זאת אמירה שהרבה מאוד פעמים מאוד קשה לאנשים לשמוע. קשה לשמוע אותה. כי זה מעביר את האחריות לכל אחד ואחת מאיתנו. וכשהעם ידרוש מנבחריו, לא משנה מי הם יהיו. וזה בכלל לא משנה מבחינתי, אני אומרת, לעניין הזה של העובדה שהמחיר שאנחנו משלמים על ההתערבות הזאת זה בדמים. זה דמים. מה שהעם ירצה כשהוא ידרוש את זה, זה גם יכול לקרות. ולכן התפקיד שלי, שלך, שלנו בעיניי לפחות, זה לבוא ולחשוף את האמת, קשה ככל שתהיה. והעובדה שהכריכה פה היא בין המשפטי, כן, הכל ניסה בהצטלה משפטית, אבל שזורות פה
תפיסות עולם עמוקות מאוד, תמיר, של לאיפה אנחנו יותר שייכים, לכפר הגלובלי הגדול, או למצוקה של האחים שלנו, למצוקה הפשוטה של האחים שלנו. או בכלל, אם אנחנו מעזים לחשוב בענווה על זה שאין לנו בכלל, עזוב את הסמכות, אין לנו בכלל מומחיות. אנחנו לא רואים את כל השיקולים. כשבג"ץ מחליט לדרוס החלטה של הקבינט המדיני-ביטחוני ולהכניס עותרות דרגה ראשונה של חמאס לטיפולים רפואיים, למרות שהמדינה עומדת על רגליים אחרות ואומרת בשום פנים ואופן לא. יש לי שם שבויים ונעדרים, יש לי שם חטופים. באיזה עולם שופט חושב, באיזה יוהרה הוא בכלל מרשה לעצמו להיכנס לתוך שיקולים ביטחוניים ומדיניים ואסטרטגיים שכאלה. עכשיו, על הפלשט כמובן דיברת עם עורך דין דוד ברלינר, אז אני לא אחזור על זה, אבל אין ספור סיכולים ממוקדים. באיזה עולם אתה חושב שאתה יכול להחליף את שיקול הדעת של המפקדים בשטח? אתה יודע שבעקבות פסק הדין של הסיכולים הממוקדים, שהעתירה נדחתה, כן? העתירה נדחתה. אבל נקבעו שם אמות מידה, אגב, הוראות פתיחה באש אותו דבר. נדחתה, ומאז לא בוצעו שום סיכולים ממוקדים עד צוק איתן. נכון, במשך... זאת אומרת, נדחתה, מותר לעשות סיכולים ממוקדים רק עם איזה 20... זה, וכל מקרה לגופו, וכו'. אגב, כל מקרה לגופו זה גם מילת קסם, כן? ובפועל, 7-8 שנים לא היה סיכול ממוקד אחד. נכון, ומה המשמעות של זה? מלא יהודים נרצחים. המשמעות היא שהלוחמים שלנו, במקום שחיל האוויר, בוא נסביר. רגע, אבל זה באמת אומר שפוגעים בזכויות אדם, זכויות אדם של יהודים. זה מה שזה אומר. זה מראה איפה... מה עושים נגדם? מה עושים נגד הדיקטטורים בגלימות? שלבשו חליפות, מה הבעיה? אז אמרתי, קודם כל מסבירים לציבור. מסבירים היטב. שהספיק ירצה. אגב, אני אפילו לא מדברת פה, ואני יודעת אני מניחה שיש לך עמותת השפעה רחבה, אבל אני לא מדברת דווקא לציבור ה-so called ימני. אני מדברת פה לכל ציבור, ששולח את הלוחמים שלו, את הילדים שלו להילחם, מדברת על אנשים שיודעים שהם הולכים לגדל פה את הילדים והנכדים והנינים שלהם בחלקת האדמה הזאת ספציפית. כן, מדובר פה בחיים של הילדים שלנו. והם בסוף, הרוב השפוי, החפץ חיים, הוא זה שיכריע פה, אין מה לעשות. והוא זה שצריך לדרוש, עד כאן. עכשיו, כשאתה רואה אגב, תדע לך, שמרבית הפיתוח של עילת הסבירות, וההתערבות של בג"ץ בשיקולים של הרשות המבצעת, ושל שרי הממשלה, הייתה הרבה מאוד בסוגיות ביטחוניות. הרבה מאוד בסוגיות ביטחוניות. אותו פסק דין על העותרות החמאסניקיות, בטעם של סבירות, זה לא סביר. זה לא סביר. עכשיו, אתה מבין, בסופו של דבר, התיקון בו יבוא, תמיר. הוא בו יבוא. או שיהיה חורבן קודם. באמת אני אומר, לא, אף אחד לא הבטיח לנו שנשרוד את המטורפים האלה. בטח שכן. למה כן? כמה משפחות שכולות יהיו עד התיקון שבו יבוא? זאת אומרת, זה תלוי בנו. שנייה. אני שמים את הגישה האופטימית, קוקניקית הזאת שאומרת, בסוף גאולה בבית שלישי. לא, עוד אין בית שלישי, יכול להיות שיהיה חורבן, מה אתם מבלבלים את השכל? מי אומר שיש לנו את הפריבילגיה לכל הדם המיותר הזה שנשפע? אין לנו. זה לא פצע. אין לנו. זה לא שנפצעתי פה, עכשיו יש לי קצת צלקת, נו, נסתדר. תמיר, אין לנו. יכול להיות שאני אמות, מה? כאילו. אין לנו. אני לא אמרתי שיש לנו את הפריבילגיה, בגלל זה אני עושה את מה שאני עושה, בגלל זה אתה עושה את מה שאתה עושה. ואנחנו עושים את זה אני חושבת, מוסרים את הנפש על האירוע הזה. זה לא סתם. העובדה שיש פה אנשים שזועקים במשך עשורים, שיש פה דברים שהם עקומים בתכליתם, זה לא אומר שיש זמן, אני לא אמרתי שיש זמן, אני לא מאמינה אגב בנצח הארוכה, זה מביא לי חום עד האירוע הזה. מביא לי חום, לא, זה בידיים שלנו, אבל אין לי ספק שהתיקון יבוא. אין לי ספק, כי סופה של האמת לנצח. ותמיר, אל תשכח שגם דיקטטורות הכי גדולות, שהצליחו באמצעות הפחד, ולצערי זה מה שמחזיק היום הרבה מאוד מהאירוע הזה, הפחד, עיין ערך ההזמנה של ראש השב"כ, להכתרה העצמית של יצחק עמית, שזה מסר... וגם לקטר. שזה מסר, לגמרי מסר לציבור. הוא מוזמן לחצי גמר המונדיאל בקטר, כאורח אישי של אמיר קטר. לא, זה גם נחמד, להיות ראש השב"כ בישראל, סבבה.
אתה מקבל הזמנות ליצחק עמית, לגמר מונדיאל, לאירועים נחמדים. אז אני אומרת לך. לבוש של אזרחי, סבבה. תמיר, מה, זה כן. יש גבול גם לפחד. גם הפחד שהוא אמנם מצליח לשתק אזרחים, ולשתק את הנפחדים, לשתק את הציבור, יש לזה גם יש תאריך תפוגה. וגם הדיקטטורות הכי גדולות, בסוף נפלו. וברגע אני חושבת שבכלל, אתה יודע, אם אנחנו מסתכלים שנתיים אחורה, הציבור היום מודע, הוא רואה כמה שהוא משועבד לאקדמיה, למשפט, לגורמים הפרוגרסיביים בכל אתר ואתר. הוא מודע, הוא רואה. ושוב, ברגע שאתה מודע, אתה כבר בחצי הדרך לפתרון. והפתרון בו יבוא. אסור לנו ולו לשנייה לאבד לא תקווה ולא אמון, ויש לי אמון עמוק מאוד בעם הזה. זה העם שבישר את החירות לעולם, תמיר, אל תזלזל. זה יתוקן. לא, כך או כך. אני רואה את הרפורמה המוצעת של לוין, שהוא הביא אותה לפני חודשיים, 3, מה, מתווה... יחד עם זה, ביזיון. זה התקפלות מכל הדגלים, העיקר להביא משהו שיעבור. וגם את זה נתניהו לא ייתן לזה לעבור. אני חייבת להגיד לך שאני מסכימה. אני חושבת שקודם כל, אני התנגדתי עוד בתקופת הרפורמה המעוללת, כן? התנגדתי בזמן אמת לעובדה שהשופטים יישארו בכלל חברים בוועדה לבחירת שופטים. ואפשר לראות יהודים בזמן אמת, אבל אמרתי, טוב, אבל אנחנו לא בזמנים רגילים, צריך פשרות וכו'. אני אומרת לך לפני הטבח, בתקופה של הרפורמה. אמרתי, בסדר, זה מקובל עליי כרגע, כנקודת פתיחה. עכשיו כבר לא, תמיר, כבר לא. אחרי כל מה שעברנו, אחרי שמערכת המשפט ממשיכה להתערב בביטחון ישראל, ממשיכה לכבול את ידי כוחות צה"ל, אחרי שבג"ץ מתערב בסוגיה של ביקורת של המבקר בתחקירים ועל לוחמי, זה הזיה? זה הזיה ההתערבות שלו, זה פשוט הזיה. הוא מסכל ביקורת על פי חוק של מבקר המדינה, ולא פוצע פה ומצפצף, כשבאים ודורשים חשיפה וחקירה של ההדלפה של הסרטון של שדה תימן. לא, אני כבר לא במרחב של הפשרות, ממש לא. ואני חושבת שאסור לנו להסכים בשום פנים ואופן, בטח גם לאור הזמנים, הרי אמרו לנו, יגיע טראמפ, אני לא תליתי אני אף פעם לא תולה את גורלו של עם ישראל, לא בטראמפ ולא בקמלה ולא באף אחד. זה לא טראמפ, זה נתניהו. אבל אני אומרת... נתניהו אמר, אני הבאתי את העסקה הזאת, אמר את זה על בימת הכנסת. הוא הביא, בלי לחץ, בלי כלום. אחרי שהוא כתב במקום תחת השמש, מקרה יש לי אותו פה על השולחן, או שלא במקרה, אני כבר מדבר על הספר הנהדר הזה. כיצד נוכל לדרוש מחיילינו לסכן את חייהם בתפיסת הרוצחים הפועלים להשמידנו, אם אנו עצמנו הופכים את קורבנותיהם לקורבנות שווא? עסקת ג'יבריל זהו מהלך שעשוי לעורר גל של רציחות נוספות ושפיכות דמים בהיקף הרבה יותר גדול. אולי הייתה כאן הצלה של נפשות אחדות בישראל, אלא שלי ברור שהדבר נעשה במחיר הרבה נפשות שנידונו למוות בגלל החלטה זו. יש כאן עניין עקרוני וגורלי הרבה יותר. מדינה חייבת לכלכל את צעדיה קודם כל לטובת הכלל, ואינני רואה שום אפשרות להצדיק צעד זה כמועיל לכלל באיזו מידה שהיא. נתניהו, מקום תחת השמש, אני אגיד לכם גם את העמוד, כדי שלא תגידו שאני מפברק. עמוד 210, הערת שוליים. אז היה, הנה, את הטיעונים הכי טובים נגד העסקה. לא, אני אומרת שוב, בסוף מה שהעם ירצה זה מה שהוא יקבל, ואין דרך להימלט מזה. וזה מה שיקרה, ועכשיו כשאתה נמצא בסיטואציה... העם רוצה את זה. וכשאתה נמצא בסיטואציה שבה אומרים לך, אתה רואה את הפירורים האלה פה? כך. תסבע מזה בבקשה. מה, סליחה, אני הבאתי לך פירורים. תגיד לי תודה, אני הבאתי לך פירור. אתה יודע איזה הישג אדיר זה? לא, אבל למה אתה לא שבע מזה? למה אתה לא מרוצה? זה פירור, ואז אחר כך, לא יודע, אולי ניתן לך עוד כמה פירורים. אני חושבת שהציבור כבר לא שם. אני לא שם. אני חושבת שמערכת המשפט הוכיחה שאי אפשר לתת באמון, שאין בה טיפת אחריות לאומית. אני אומרת את זה ממש מדם ליבי. טיפת אחריות לאומית. אתם מדברים איתי על עובי המזרן של הנוח'בות, בזמן שמשפחות של חטופים זועקות מול העיניים שלהם. הייתי שם, הייתי בדיונים האלה. מכניסים לדיון עתירה של הרשות המכונה פלסטינית,
על חוק של הכנסת, על תגמולים לנפגעי טרור? איזה הזיה? לא. אתם סיימתם, רבותיי. עכשיו תורנו. על מה צריך כדי שזה יקרה? כי, אתה יודע, הציבור בסוף מקשיב, אומר, אוקיי, מה לעשות? מה העסקה מבקש מאיתנו לעשות? אני תמיד אומר להם, תנו כסף, נעשה קמפיינים, הכל יסתדר. נגיד, היום פנה אליי מישהו, תשמע, יש לי תוכנית נהדרת לטרנספר את כל העזתים לסוריה. אמרתי לו, רעיונות לזה לא מה שדרוש, מה שדרוש זה כסף לקמפיינים בשביל שהרעיונות האלה ימומשו. יש אלפי רעיונות טובים. כל יום אני מקבל מאות וואטסאפים, מאוד ועוד רעיונות. אין כסף להפיק אותם, אתם מבלבלים את השכל. זה לא עובד בלי קמפיין רציני מסודר. זה לא עובד. מה נעשה? קודם כל זה כן עובד. סליחה? מה עובד? תקשיב רגע. איזה רפורמות היו בשנים האחרונות? תקשיב שנייה. קודם כל הדיקטטורת הפחד הזאת, שמפחידה אנשים באמת ובתמים, היא מצליחה עד שלב מסוים, והעם באיזשהו שלב הפסיק לפחד, והעם לא איתם. אם אתה יכול לראות שלפני הטבח היה איזשהו אחוז מהעם שהייתם, או אתה יודע, זה היה... פה אתה רואה איך זה הולך ונהיה יותר ויותר קיצוני, יותר ויותר שולי ביחס מספרי. ולכן אני אומרת לך שזה כן עובד. מה זאת אומרת זה כן עובד? כי האמת מארץ תצמח. והאמת צומחת. כשאתה רואה שכל ההזיות של מה שמכונה השמאל מתנפצות בפרצוף שוב ושוב, זאת מציאות שהיא קיימת. ואנשים רואים אותה. אז העם לא איתם. מה שאתה צריך זה פשוט לפתוח לציבור את השער, והוא יצא לבד מעבדות לחירות. עכשיו, איך עושים את זה? כן, על ידי תרומות בסדר גודל רציני לארגונים שמובילים מאבקים, שחושפים לציבור את האמת שוב ושוב ושוב. כן, זה אומר, אתה יודע משהו, אני לא קוראת עדיין לאנשים לצאת לרחובות, כי אני יודעת שכרגע סף הפחד הוא אפקט ארי רוזנפלד. היה אפקט מאוד אפקטיבי. אני יודעת את זה. מה זה, השפיע על מישהו? כן. ארי היה מספיק שולי בשביל שהוא כאילו לא... כן. הרבה מאוד אנשים... כל אחד שעבר רמת פרסום מסוימת ומעלה, זאת אומרת, ארי רוזנפלד לפני שהוא פורסם ומעלה, מחוסן. לא, אבל אני לא מדבר איתך על מובילי דעת הקהל. הם לא יכולים לעצור את ינון מגל. יש אנשים שהם חסינים לחלוטין, יכולים להגיד מה שהם רוצים. אני מסכימה, אני מדבר איתך להפך על האנשים הפשוטים. הרי בסוף בכל המערכות, יש לך המון אנוסים. המון אנוסים. והאפקט של רוזנפלד, זה כבר נהיה מטבע לשון, אני לא יודעת אם אתה זה. אבל מה, העסקה, את רוצה למצוא את עצמך בתא ליד זה, כאילו... אז לא, אני לא מפחדת לצורך העניין. אבל אני יודעת שהפחד בעיקר אצל אנשים בתוך המערכות, שיש להם התלבטות בין לציית לחוק, לבין לציית להוראה בלתי חוקית של בג"ץ, או של היועמ"שית. זה אירוע. ולכן אני אומרת, בסוף, האפקט הזה הוא כבר לא יעבוד. וכן, צריך לחזק ולתמוך כמה שיותר בארגונים ובאנשים שפועלים ועושים, כדי לפתוח את אותו שער אל החירות, כפי שאמרתי אותו. ובסוף, גם נבחרי הציבור, הם יצטרכו להקשיב לעם. תמיר, אין דרך אחרת. ואם לא, אז הם יוחלפו. ממש כך. ויש לי המון אמון ותקווה, זה חשוב לי להגיד את זה, כי אני יודעת שאנשים, אין כמעט יום שאני לא מקבלת טלפונים ופניות מאנשים על איך המערכת המשפטית, אגב, כמעט בכל אספקט, בין אם זה תביעות נזיקיות, תביעות דיבה, תביעות לשון הרע, שמוגשות בשרשרת, כמו מכונת ירייה, נגד אנשים שמעזים לדבר ולהגיד את האמת. אז זה לא כל כך נכון, אני הייתי בפודקאסט של אורי מלמד, לבן אדם אין עצם בלשון, לא הוגשה נגדו שום תביעת דיבה, איום בתביעת דיבה, לא נפתחה נגדו שום חקירה, לא טלפון מהשב"כ. אתה לא מקבל טלפונים, תמיר. אתה לא מקבל טלפונים, אני מקבל את הטלפונים. אני מקבל את הטלפונים של אנשים שנדרסים, ולכן אני אומרת... לא, אני אומר, אבל המערכות האלה הן לא באמת כל כך דורסניות, הן לא יכולות לדרוס 2,000 איש בבת אחת. הן יכולות פעם אחת לשלוח, לא מכתב התראה, פעם אחת לא להגיש איזה תביעה שבסוף לא קורית כלום, כי לנהל גם תביעה, זה עולה המון כסף, אתה אומר, יאללה. לא, אני לא חושבת שאתה מדייק. אני חושבת שהן כן יכולות לעשות, והן עושות, נזק מאוד גדול. בעיקר אפקט מצנן, אבל נכון. אין באמת נזק. מלהיות פעיל, מלדווח, מלהעביר מסמך. ארי רוזנפלד זה חריג המעיד על הכלל, זה לא הכלל. אני מסכימה, ובגלל זה הוא גם נבחר, שהוא לא היה, אתה יודע, הוא לא היה איזושהי אושייה מפורסמת, אלא הוא דווקא היה מאחורי הקלעים, שאדם
עשה את הדבר הכי אינטואיטיבי שהוא חשב שנכון לעשות, כן? יש פה איזה מידע חיוני שלפי מה שאני יודעת, לפחות תקן אותי אם אני טועה, ניסה להעביר אותו למפקדים שלא הסכימו להעביר את זה הלאה, מצא דרך עוקפת, עזוב, לא משנה, זה בסוף היה האינסנטיב הפנימי שלו. והם נפלו עליו, כאילו, כל הכוח, אבל זה לא משנה. מה שאני רוצה להגיד לך, וזאת הנקודה החשובה, היא שא', אנחנו לא מתייאשים ולא נתייאש, ולכל אירוע בסוף יהיה לו סוף. והאמת תנצח. האמת תנצח, וצריך להחזיק בזה, ומה שהציבור צריך לעשות בהקשר הזה, זה קודם כל, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל אמרתי באיזשהו שלב, עם אותם אנשים שבאים אליי עם המון רעיונות, באמת אנשים מדהימים, אני אומרת להם, אתה, תעשה, תוציא לפועל. יש דברים שאני יכולה לסייע בהם, אני מסייעת בהם, יש דברים שלא, אז אני, אתה יודע, בסוף, אי אפשר להכיל. אבל אני אומרת... ראיינתי לפני כחודש את הרב אליהו זיני, והוא סיפר את הסיפור חיים שלו. והוא סיפר שבשביל להקים את הישיבה, את אור וישועה בחיפה, מעל 5 משפחות משכנו את הבית שלהם, בשביל שהישיבה תוכל לקחת הלוואות בערבות. אם הדבר הזה היה קורה גם בחברה האזרחית בישראל, כלפי עמותות, כלפי גופים כמו שאת מפעילה, גופים כמו שאני מפעיל, ואנשים לא משכנים את הבית, סתם נותנים משהו שהוא קצת יותר משמעותי מ10 שקלים. אני מסכימה. אז הדבר הזה היה אימפריה, יכולנו להקים בפוקס ניוז, יכולנו להקים פה את הפדרליסט סוסייטי במקום התנועה למשילות. אני מסכימה לחלוטין. פשוט הציבור לא אכפת. אני מסכימה לחלוטין, אבל אני רוצה להגיד לך מה מפריע לי במה שאתה אומר, אם אתה מרשה לי. מרשה. הייתי אומרת בכל מקרה, אבל לא משנה. בסוף, תמיר, אני מסכימה, אבל אני אלחם תמיד עם מה שיש לי. עם מה שיש לי, ולכן אני אומרת, בסוף, אנחנו נעבוד, אנחנו נעשה את העבודה, אנחנו נלחם, גם אם זה יהיה בציפורניים, גם עם כלום משאבים. השאלה אם אתה רוצה לקחת חלק בזה. אם אתה רוצה לדחוף את זה שזה יהיה יותר מהר, כדי שפחות לוחמים יסתערו על הג'בלאות עם ידיים קשורות, כדי שפחות אזרחים ישלמו בחיים שלהם בגלל ששחררו עוד מחבל. אני אגיד משהו שאני אמרתי לך שכדאי לעשות. תגיד הדבר הזה, זה מסמך נחמד ונהדר. אז כמובן מדרגה הבאה, אם היה לך עוד 150,000 שקל, אני מאמין שהיית מכניסה את זה כאינסרט בכל עיתון סוף שבוע שיוצא, ובתוך עלוני השבת, שימו לב, יש את הדבר הזה עם QR קוד, בשבת אי אפשר לפתוח, בסה. אוקיי, אם היה לך עוד 500,000, היית מפיקה מהדבר הזה, 20 סרטונים של אנימציה הכי טובים שיש, הכי מלוקקים, הכי טובים, שהיו מגיעים למיליוני צפיות, אבל אי אפשר לעשות את זה בלי הכסף, פשוט אי אפשר, ואז פחות אנשים יודעים את המעלים של בגד, זהו, נגמר. אבל אתה יודע, תמיר, הציבור לא אכפת. אבל זה לא, אני לא מקבלת את זה. תמיר, אני אומרת לך, אנחנו עכשיו נמצאים באמצע קמפיין גיוס, וגייסנו עד עכשיו בסדר גודל של 300,000 שקל, ואני חייבת להגיד לך, שיש אנשים שתורמים חי שקלים, אנשים שתורמים 52 שקלים, אנשים שתורמים 100 שקלים, אנשים עושים הוראת קבע של 100 שקל, עושים הוראת קבע של 50 שקל. אני מרגישה שהאנשים האלה הוציאו מהלחם והחלב של הילדים שלהם והביאו את זה לי. ואני מודה להם, ואני מסתכלת על מה שיש. הם הביאו את זה לחיילי צה"ל. דבר ראשון, הם לא הביאו את זה לך. נכון. הם הביאו את זה לחיילי צה"ל. נכון מאוד, אתה צודק. ולא לך, את עובדת בפרקטיקה פרטית, מתפרנסת היטב מעריכת דין. אבל אני אומרת, בסופו של דבר, תמיר, זאת הנקודה החשובה. לא להוריד גם את הרוח. יש פה הרבה מאוד כוחות אדירים שפועלים כל אחד בתחום שלו, ופשוט צריך לחזק אותם ולראות שזה מביא תוצאות. כי כל דבר כזה, כל מחקר כזה שיוצא, כל חשיפה של האמת לציבור, זה משפיע, זה משנה מציאות בסוף. ולכן אני אומרת לך, לא להתלונן על הציבור יותר מדי, הוא לומד את זה, זה בסדר. זה כמו אבל אני אקח אותך קצת לאזורים אחרים, אבל זה כמו הרי מה הביקורת העצומה שלי על בג"ץ באופן כללי, על שופטי בית המשפט העליון באופן כללי? לאו דווקא על הסוגיות הביטחוניות, ששם זה באמת חיים ומוות, זה עוול שאי אפשר לתאר. אבל אנחנו צעירים, אנחנו אחרי 2000 שנות גלות, אנחנו הגענו לפה והקמנו מדינה. אנחנו באמת צעירים במונחים היסטוריים. אנחנו לא בכלל לא צעירים, אנחנו אחת מ-25 הדמוקרטיות הכי ותיקות בעולם. רגע, זה לא. היה לך קטיעה באמצע, והתפזרת ל4 כנפות תבל. לא, מאז 1948. אנחנו אחת מ-25 הדמוקרטיות הכי ותיקות בעולם, צריך להגיד את זה שוב ושוב. ואז אני אוסיף ואגיד לך, שאתה הגעת לפה מ4 כנפות תבל, אחד מפולניה, אחד מתוניסיה, אחד מרוסיה, אחד מאפריקה, אחד מארצות הברית, ועוד כמה מאיטליה, צרפת, בלגיה, לוב ואלג'יריה, בסדר? אני אומרת, בסוף, רגע, רק הגענו לפה, אנחנו צריכים לדבר אחד עם השני, יש לנו הרבה על מה לדבר אחד עם השני, וברגע שכל הכרעה, לא משנה ביטחונית, הכרעה ערכית,
מי הוא יהודי, מי ייכנס לישראל, כל סוגיה, גיוס וכו', מוכרעת על ידי שופטים עם פטיש של שפיטה, אתה עושה פה נזק לדורות. במקום שאנחנו נדבר ואנחנו נגלה, אני מוכנה להתערב על זה, שרב המאחד על המפריד. ובית המשפט באופן סיסטמטי מחולל וסוכן כאוס בחברה הישראלית. במקום שאנחנו נוכל להיפגש באופן בלתי אמצעי, או להיפגש ולדון בפרלמנט, אפילו ויכוחים נוקבים, וויכוחים, אתה יודע מה, באמת קשים מאוד, אפשר לנהל, הכל טוב. במקום זה, יש לך מסלול עוקף ציבור, עוקפים את כולנו, יש ארגון שממומן על ידי מדינות זרות או טייקונים, שזה אחלה שטייקונים תורמים, אין לי שום בעיה עם זה, אבל וכו'. והוא פשוט, הוא מגיע עותר לבג"ץ, מקבל פסק דין שמבטל לחלוטין, ולא מתחשב בכלל, ואין בכלל שיח פורה בציבור. וזאת דריסה שהיא בעיניי נזק אדיר, שאנשים לא מבינים אותו. ואז אנשים מתחילים לפחד אחד מהשני, כי אנחנו לא נפגשים אחד עם השני. אז הפחד הוא עולה, והנה אלה משיחיסטים, והנה אלה זה. לא. תסתכל בעיניים. מי קפץ להציל אנשים בטבח הנורא הזה? מי נמצא בהר הרצל בפרופורציות מטורפות? מי, למען השם? משיחיסטים, גזענים? די כבר. ולכן המאבק שלנו במערכת המשפט הוא לא רק על לוחמי צה"ל וכו', שזה קריטי וחשוב, אבל בכלל היכולת שלנו לקיים את המדינה הזאת, את מדינת היהודים, מדינתו האחת של העם היהודי, אחרי 2000 שנות גלות. וכן, הציבור לומד וילמד שהוא צריך לתמוך, וכמו שהוא מפריש לפנסיה, הוא צריך גם להפריש לתמיר דורטל, או לתנועה למשילות ודמוקרטיה, או לרגבים וכו' וכו', כדי שהתפיסת העולם שלו תוכל להישמע בציבור ולפעול בתודעה שבסוף תתכנס. וגם להציל חיים, כי באמת הדברים, העניין שלי עם רישיונות נשק, עוד מלפני המלחמה, הציל חיים של הרבה מאוד אנשים ויישובים, יישוב כרם שלום, הכי מפורסם. אני אוהב מאוד דברים פרקטיים, כאילו, אוקיי, תודה, עזוב, אתה בסוף עזרת להביא נשקים, יופי, זה האות שלך בתורה. פחות לכתוב עוד ספר תורה שישכב בארון, ויותר לפעילות ציבורית שמצילה חיים של אנשים. ואני לא אומר, זה מתוך זלזול בספר תורה שאני קם לכבודו ומנשק אותו, אבל זה מעדיף לא לנשק קברים, באמת. זה פשוט במובן מסוים לקחת אחריות על המדינה, ולקחת אחריות על העם. בעצם, אנחנו לא נעריך בזה, אבל אני חושבת שמה שאתה אומר פה, זה בעצם ההבחנה בין השטייטל לבין האומה במדינתה, בארצה, זו תפיסה אחרת, וגם בזה אנחנו מתקדמים היטב. סקבינה, מנהלת התנועה למשילות ודמוקרטיה, יש פה את המחקר הזה, אפשר גם למצוא אותו באינטרנט, לשים קישור בתחתית. אפשר למצוא אותו, אני רק אדגיש, זה תמצית של המחקר שהבאנו לממשלת ישראל, כי ידענו תוך ימים ספורים שהולך להיות, אז התכנסנו, יש כאן גם כל הנוסחים שפה כפופים למחקר המלא. רגע, אני אקריא. תקציר מחקר ממוקד לישיבת הממשלה, ועדת חקירה למחדלי טבח שמיני עצרת, תשפ"ד, מעורבות בג"ץ במדיניות הביטחון הלאומי של ישראל. זה השם? נכון. תחפשו את השם הזה כפי שאמרתי אותו כרגע. אז זה התקציר של חלק מהפרקים של המחקר, המחקר המלא, זה הנוסח המחייב שלו, זה באמת נעשה במהירות הבזק. יפורסם בהמשך בשבועות הקרובים בעזרת השם. יאללה מכבי, סקבינה, תודה. תודה רבה לך. היי, אם האזנתם עד לפה, ממש אשמח שתקדישו עוד דקה אחת מזמנכם. תיכנסו לקישור, כאן למטה, ותתמכו בנו באמצעות מנוי לעל המשמעות פלוס ב-60 שקלים לחודש. המנוי יעניק לכם גישה מלאה ליותר מ-200 פרקים בלעדיים של הפודקאסט, שתוכלו להאזין להם באפליקציית הפודקאסטים האהובה עליכם. בנוסף, המנוי יאפשר לכם להצטרף למפגש הזום השבועי של קהילת על המשמעות. כל פעם נפגשים ולומדים יחד נושא אחר, ויש גם זמן לשאלות ולדיון בלעדי למנויים. כמו כן, כל מי שמנוי לעל המשמעות פלוס נהיה שותף בהחזקת הפודקאסט ככלי תקשורת עצמאי ובלתי תלוי, שיקדם את הרעיונות שאנחנו מאמינים בהם. אז יאללה, הקליקו כאן והצטרפו אלינו לעל המשמעות פלוס, מחכה לכם.